הדבר שהפתיע את כולנו זה היה המנהרות בעזה, אבל מי ששם לב לדברים הללו יודע שכאן יש משהו מיוחד. אמנם הרב יצחק זילברשטיין טוען שזה התחיל עם תולשתו של הרב גשי, כי הגמרא מספרת שכשאחד מהמוראים נפטר, חתרו מחתרות הגנבים באותו מקום בגלל שזכותו הגן על העיר, לא יכלו לחתור מחתרות הגנבים כשנפטר. אז רוצה להגיד שלפני 3 שנים בערך התחילו לעשות את המנהרות כאשר הרב גשי נחלש מלימודו. זה דבר אחד, זה נכון. כיפת ברזל, אנחנו תמיד מציינים מה גימד רשקית כיפת ברזל בכל התורה, בכל התורה. כל התורה. הקול של התורה הוא שמגן עלינו, זה נכון, לכן כיפת ברזל הגימד רשקית זה כל התורה. אבל אני רוצה לומר כיוון אחר לגמרי, כי מנהרות בעזה יוצא גימד רחילות שבת, ואנחנו עכשיו נמצאים בעימות חזק מאוד בנושא של שבת. אמנם ברור שהיה צריך לשכנע את כל האנשים הפרטיים שלא יחלו שבת, אבל המאבק בעיריית תל אביב נגד השבת זה מאבק ציבורי, זה חילול השם באופן מיוחד. יש 2 מצוות שכתוב כמה פעמים על שבת בלשון יחיד. ומעניינו לך עבדך ועבדך ושלחה שבגיחה שם שעריך, זה לשון יחיד. אבל יש ושמרו בני ישראל את השבת, יש שמירה של שבת ציבורית, ואם חלילה מחללים את זה, הרי אנחנו יודעים שיש הבדל עצום בין אדם שמחלל שבת באופן פרטי חלילה לבין אדם שמחלל שבת בפרהסיה, עוד יותר גרוע, שהוא ממש כעקום לכל דבר, זה סתירה מוחלטת ליהדות, חילול שבת של פרהסיה. אם תל אביב מלחמת לחלל שבת בפרהסיה נגד חוקי המדינה, הרי חילול השם הוא נוראי. ונשים לב, מי הלוחם הראשי כאן, ראש עיריית תל אביב, איך קוראים לו? רון חולדאי. אם ניקח את הגימטריה שלו, זה מורה באמת על הביזיון שהוא עושה לעצמו. רון חולדאי בתל אביב יוצא גימטריה נגד שבת. זה מה שיוצא כאן. הגימטריה שלו זה נגד שבת, זה השם שלו, רון חולדאי. ולעומת זאת, יש סיכוי גדול שהדברים האלה יסודרו. איך? כאשר גדעון סער, הוא שר הפנים, הוא צריך לאשר את החוק, הוא יכול לבטל את החוק, הוא צריך להילחם בביטול החוק. והנה כאן קרה דבר נפלא מאוד. כשהיה סנדק אצל הבן שלו, הוא קיבל על עצמו לשמור שבת. ולכן הוא שר הפנים, הגימטריה שלו, גדעון סער, שר הפנים, יוצא אמת השבת. כנראה שזה התפקיד שלו, להדיר את השבת חזרה לציבוריות היהודית. אפילו ביאליק ואחד העם, הם כל כך לחמו בעד השבת. איך אמר אחד העם? יותר מה שישראל שמרו את השבת, השבת שמרה עליהם. זה פשוט ככה. חז"ל אומרים שמי שמחלל שבת בפרהסיה, זה ממש, הוא איבד את כל המשמעות של היהדות שלו. כי היהדות היא קשורה בשבת, וזה אסון גדול היום, אלה שבאמת לא מבינים מה זה שבת. שבת, כששומרים אותה כהלכתה, מחייבת התכנסות סביב לבית הכנסת, אי אפשר לנסוע בשבת. אלה שמתירים לעצמם לחלל שבת לבוא לבית הכנסת ברכב, הם למעשה מפזרים את הקהילה. הקהילה לבדה לא יכולה להיות רק בית הכנסת. היהודי ששומר שבת, הוא מוכר לגור סמוך לבית הכנסת, אז כל הקהילה צמודה אחת לשני יותר. זה שומר גם על האחדות של עם ישראל. השבת גם שומרת על העם כאחדות שלה. ולכן, העניין הזה, דווקא בתל אביב היה גר ביאליק, והוא לחם בעד השבת גם כן. זה, למה? אפילו החילונים, או גורדון ואחרים, הבינו שבלי שבת עם ישראל לא עם. כי זה המיוחד של עם ישראל. ולכן ההתמודדות עכשיו על השבת היא למעשה התמודדות ממש על קיומו של עם ישראל. ולכן אני שם שני האישים, זה מוזה. אני חוזר על הדברים. רון חולדאי בתל אביב, רחמנא ליצלן, השם שלו יוצר נגד שבת. הוא מתנחם נגד השבת. ומה זאת, גדעון סער, שאנחנו מקווים שהשם יעזור לו לעמוד במבחן הזה ולשמור על השבת, הוא יקיים את האמת השבת, כמו שגימטריה של השם שלו, סער. לכן הוא נבחר בשמיים להיות כנראה בממשלת הרחוקה הזאת משמירת התורה והמצוות, שהיא נלחמת בכל מיני דברים נגד הדת. דווקא הוא הטיל עליו הקדוש ברוך הוא את התפקיד הזה לשמור את השבת, וזה דבר מיוחד. ולכן אנו מתפללים שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שכולנו נשמור שבת כהלכתה, שכל עם ישראל
אנחנו בכל ישראל שאני מקווה שיש מרחה, אבל לפחות את הנושא הזה, הנושא הציבורי, שזה דבר הכי חשוב, שמירת שבת בפרסיה, שהשם יעזור לנו שההתמודדות הזאת תיגמר בהצלחת אמת השבת.